פסח, פסח. נו. איך היה הסידור בפסח? פה בארץ? לא, בתימן. אתה מספרית? לא, אני לא זוכרת. לא זוכרת? איך היה הסדר? הסדר היה... כאהבה? אשתי אומרת לי שאצל התימנים, אבל היא תימנית מתימן, היא לא עדנית. אבל היא אמרה שאצלם זה בכל צלחת, לכל בן אדם שמים את כל המאכל, לא אין צלחת ראשית לכולם. מפוזר על כולם. מה אני אומר? היום יש צלחת לכולם, וזה את הכרפס, את הביצה, נכון? אני חושבת שכן, כמו עכשיו, כמו באר ישראל. אני כשאני הייתי קטנה, אני זוכרת הם היו מבשלים איזה 50 ביצים, כי היינו משפחות. כן, נכון. אז היינו צריכים לקנות 50 ביצים. ומחלקים בביצים ככה. וכל אחד היה מקבל ביצה. אבל הסדר היה קערה אחת גדולה באמצע. כן, נכון. לא היה לחם. בדיוק עשינו בטח. בברכת המזון, האדם הראש היה אומר את ברכת המזון וכולם אומרים אמן. לא אומרים ברכת המזון כל אחד לבד. לא, זה כל התימנים. זה כל התימנים. וזה הולך אצלהם בקידוש. אבל אתם הייתם שומעות ברכת המזון או שהולכות? לא, המשפחה. זאת אומרת, אם אנחנו מוסבר, אצל דודה מזל, אתה מכיר אותה? כן, כן, אברהם. אז כן, אז היינו יחד עושים את החגים ומברכים והכל, למה היא הייתה למעלה. שכנים בתימן. כן, היא הייתה למעלה ואני למטה, זאת אומרת, היא בקומה. בדירה, בבית, בבניין. אבל הם לא. האח של מרים ספח. מזכירה לי את סבתא שלי סגולה. הייתי אומר לה משהו, איך המצב וזה, אז היא הייתה אומרת לי, הוא למעלה ואנחנו למטה. כן, נכון. נכון. אז מזל, הדודה הייתה באמת למעלה ואנחנו למטה. בקומה כמה אנשים גרו בבניין הזה? יש, אני חושבת, אולי 4 משפחות, משהו כזה. כן. בקומה אחת? בקומה אחת, אבל כל חדרים, למשל... זה היה קומה אחת 4 חדרים, כל משפחה חדר. כן. הבנת? כן. קומה שנייה, גם 4 חדרים. גם הילדים, אבל אם אברהם היה עם סגולה, אז גם הילדים היו שם איתה בחדר? כן. ותגיד, היו יושבים לאכול על הרצפה או על השולחן? לא, על השולחן. לא על הרצפה ככה? עם שולחן נמוך כזה? אני באמת לא זוכרת. על כריות? לא. אני זוכרת שהיה שולחן לא הרבה גבוה, אבל... כזה שולחן או כזה שולחן? משהו כמעט כזה, אולי קצת נמוך. זהו, אני לא זוכרת. אני אומרת לכם, העירוניים היו יותר... הם היו עירוניים והשניים היו כפריים, אבל הם היו יותר... ואמור היה מחלע את הגברים שהיו לומדים תורה? כן, היה מנשות כזה. לא מנשות, רק זאת אומרת, אם הוא לא מבין, לא יבין או מתחשף או משהו, איום, לא ירביץ לו יענו. לא מרביץ לו ככה אפשר.